קרא הלא ילדה, פיצחי הרינה וצהלי לא חלה, כי רבים בני שוממה, מבני והולה, אמר אדוני, ארחיבי מקום אוהלך, ויריות משכנותייך, יתוהו אל תחסוכי, האריכי מיתרייך, ותדותייך חזקי. כי ימין ושמאל תפרוצי, וזרעך גויים ירש, וערים נשמות יושיבו. אל תראי כי לא תבושי, וילתי כל מי כי לא תחפירי, כי בושת על אומייך תשכחי, וחרפת על מנותייך לא תזכרי עוד. כי בוא עלייך עושייך, אדוני צבאות שמו, וגואלך קדוש ישראל, אלוהי כל הארץ יקרא. כי כאישה עזובה ועצובת רוח קראך אדוני, ואשת נעורים כי תימאס, אמר אלוהי. ברגע כתוב